שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, ואתם מוזמנים לצפות בנו גם ביוטיוב וגם באתר שלנו, ערוץ טוב, ואנחנו בתוכנית הביטחונית בפרק ראשון, עוד פרק ראשון של עוד סדרה, הסדרה היא מסע הגבורה של איציק בריק המפקד. אנחנו נלך בעקבותיו, וצפויים לכם רגעים מרגשים מאוד מאוד מאוד, אני מכיר את הסיפור, את סיפור החיים, את מה שמסתתר בתוכו, ואי אלו הפתעות שאנחנו במרוצת הפרקים נביא בפניכם. האלוף איציק בריק, במיל, תודה רבה שהסכמת להרפתקה הזו, לא פשוטה, לשאת את מסע חייך, לצאת אל מסע חייך שבעבר, ואני רוצה להתחיל כבר מקצת בגרותך, בילדותך וזה, קיבוץ, ילד קיבוץ, וככה בכל מיני דברים, נדלג. מי שרוצה שיקרא בספר הנפלא שהוצאת, שכתבת לא מזמן, שפרסמת לא מזמן, ואני רוצה להעלות מומנט מתוך חייך, מלחמת ששת הימים. אתה יודע מה, תתחיל, איך בכלל נהיית שריונר? קצר. אחר כך נעבור למלחמת ששת הימים. גיל 18, אני מתגייס לצה"ל, מגיע לבקום, קצין מיון יושב על כיסא ושולחן, על יד שולחן, אני נכנס אליו. הוא אומר, מה אתה רוצה? אני אומר, אני רוצה להיות שריונר. כל חיי חשבתי להיות שריונר. אני רוצה להיות קרבי, אני רוצה להיות בחוד החנית של צה"ל. הוא אומר לי, בריק, כל הכבוד לך, אבל יש לנו גם שיקולים אחרים. אנחנו חסרים עכשיו בקשרים. תעלה בבקשה על המכונית של הקשרים ותיסע. ואני מתחנן, והוא אומר, תקשיב לי, יש אנשים אחריך. סע לשלום. אני יוצא חפוי ראש, בהתרגשות קשה, לא טובה, עולה על המסעית, מניע נהג את האוטו, 30 חבר'ה יושבים שם, אני קופץ מהמסעית, רץ שוב אליו, כבר יש מישהו אחר, פותח את הדלת, הוא אומר, מה אתה עושה פה? רק עכשיו שלחתי אותך לקשרים. הוא אומר, אני שוב מבקש ממך, וחלום חיי, אני רוצה להיות שריונר וקרבי. הוא מסתכל ואומר לי, תקשיב, הנחישות שלך, הדבקות במשימה שלך עשתה לי את השינוי, תעלה על המסעית השנייה. ככה הגעתי לשריון. תגיד לי, פגשת אותו לימים? כשאתה אלוף נניח, לא. או תת אלוף, או אלוף משנה, לא פגשת אותו יותר? לא. אני מניח אבל, אם הוא עדיין בחיים, שמדי פעם, אתה יודע, ב-73 כן, היית דם כן, פורסם. כן, אז הוא אומר, אני שיבצתי אותו. אני, נכון, כן. נכון. טוב, אז גויסת, שריון, קורסים, קצינות, חיוצא באלה, עזבת, חזרת, יום אחד נעסוק ממש בתיארוך, מלחמת ששת הימים ואתה. מלחמת ששת הימים, אני בקורס קצינים, הקורס מתפזר מספר שבועות לפני המלחמה, יש חשש שתפרוץ מלחמה, נאצר מכניס כוחות ועושה לנו תהלוכות. אני מקבל פיקוד על טנק, ואני מוצא את עצמי בחטיבה של ציפורי, באוגדה של ברן, סליחה, של אריק שרון, בגדוד 63, גדוד של נת כניר, שעשה את איגוף מסביב. גם הוא כבר לא בנחם, כל אלה לא שזכרת כבר נכון. לא בנחם. נו, כן. איגוף מאחור, על מנת, יחד עם הצנחנים, להרוס את אבו רגל אום כתף ולפתוח את הצירים לעבר תעלת סואץ. ואני אעשה את זה מאוד קצר, תוך כדי הקרב על אבו רגל, אנחנו נכנסים במערך סורי, מצרי בעצם, על דגם סורי, שלא הכרנו אותו. איזה דרגה? מה דרגתך? אני אז זמל, אבל בקורס סינים הייתי אמור כבר להיות קצין. כמוני, גם אני סמל. יפה, ותוך כדי הקרב יורים אלינו, נרגים אנשים, אני עולה לשדה מוקשים, הטנק מלא אשן ואש ברשתות הסוואה שמסביב, שני טנקים איתי נכנסים גם, עוד כוחות נעים לעבר לשדה מוקשים, אני קופץ מהטנק ועוצר אותם שלא ייכנסו, המג"ד נתקה מבין שצריך לעצור ונותן נקודה לסגת לאחור ולהתארגן מחדש. באותו שלב בדיוק המצרים נשברים וגם הם בורחים. אני נמצא על זה מוקשים ואני הופך לאחד שמדווח לנתקה מה קורה מולי, המגד, אבל הוא לא מאמין למה שאני מספר, והוא בונה את הכוח מחדש להתקפה מחודשת. מה פירוש הוא לא מאמין לכוח, למה שאתה מספר? זאת אומרת, הוא ראה את מה שהוא ראה, הוא ראה את החוויה. אני עכשיו על זה מוקשים, איזה סמל מצייץ לו בראש, אני לא יודע אפילו אם זה הגיע אליו, יכול להיות זה הגיע בכלל לקמבט שלו, שלא דיווח לו, ואני אומר, אבל אני מלחם, הם ברוכים, אני רואה אותם, אבל זה לא עוזר. ואז מתחילה מלחמה חדשה של הגדוד, הפעם כבר עושים את זה בסום שכל, לא נכנסים לשדה המוקשים, עוקפים אותו על איזה גבעה מסביב, והם ממשיכים ללחם, תוך כדי הקרב נתקה נפצע, מפונה, בן שואם, שהיה הסמג"ד שלו, מחליף אותו,
אני על זה המוקשים עם עוד שני טנקים וממשיכים. אחרי יומיים... מה זאת אומרת? למה? אתה מספר את זה כאילו, שני מוקשים, ואנחנו הלכתי לטייל, סדירות, לא יודע מה, בן ציון בתל אביב. מה זה שני מוקשים ואתה ממשיך? הם ממשיכים, לא אני. ואתה מה, תקוע שם? אני עדיין תקוע. אנחנו ימים עוברים, ואנחנו אוכלים את המזון של המצרים שברחו. אתם כל הזמן בשדה המוקשים הזה? שם, בדיוק. בן שוהם, הסמגד, ויש יומיים לאחר קרב, אז הם מחליט לראות מי בא... מי נשאר? ואז הוא מוצא שאני לא קיים בתוך הכוח. מדווחים עליי כנעדר ללשכת, על הלשכה של צהל בבאר שבע. כל יום... רגע, היה... ואיפה היית? היית בשדה מוקשים? בשדה מוקשים. כל יום היה חבר קיבוץ שהיה אחרי על ביטחון הקיבוץ, מגיע ללשכה, לקבל אינפורמציה על הבנים. ויום אחד אומר לו, בריק נעדר, מבחינתך זה יכול להיות שהוא מת, אל תגיד בקיבוץ, עד שלא נדע בדיוק מה קרה. הוא חוזר לקיבוץ, והוא לא יכול להחזיק את הסוד, אז הוא מספר לחבר הכי קרוב שלו, שייקה, שהוא מזכיר הקיבוץ, שביניהם, אתה יודע, זה הפך לסוד של כל הקיבוץ. כולם מדברים על זה כשבריק נהרג, ההורים שלי לא יודעים, רק מרגישים את המתח. להורים לא אומרים? לא אומרים, לא ניגשים, הם מרגישים את המתח, הם מרגישים את המתח. לימים המלחמה נגמרת. אנחנו עם שלושת הטנקים, באותו שדה מוקשים לא יודעים שהיא נגמרה. רגע, אתם כל המלחמה תקועים בשדה המוקשים הזה? כן, כן, בדיוק. ולא עזרו לכם, לא פינו אתכם, לא כלום? לא, שום דבר. אף אחד לא יודע על מקומנו. אנחנו רשומים כנעדרים. והכוחות אחרי שישה ימים מתחילים לחזור. ביניהם, בן קיבוץ שלי שהייתי באותו גדוד, שהוא חוזר, שואלים אותו, מה עם בריק? הוא אומר, כנראה שהוא נהרג. אז כבר עכשיו כולם משוכנעים. יומיים אחרי המלחמה, שכבר הכוחות רובם חוזרים הביתה, ואנחנו לא יודעים שהמלחמה הסתיימה, מסוק מעל ראשינו. אנחנו מופיעים בבד לבן, המסוק נוחת על הגבעה, אנחנו רוצים אליו, אומרים, מה אתם עושים פה? מה זאת אומרת? מלחמה, מחכים לחילוץ. כבר נגמרה המלחמה. הוא אומר, נגמרה המלחמה כבר לפני יומיים, כל הכוחות. זה מזכיר את הסיפורים האלה על כל מיני כאלה ביד, נכון, בדיוק. הוא אומר, תגידו, אתם השתגעתם, תלו למסוק, אני אוהב אתכם, אמרתי, אנחנו מפקירים טנקים, תראה, הם תקועים. שיבואו לך לתומר, תגיד, אתה בסדר, כל סיני בידינו, אף אחד לא ייקח את הטנקים. אתם לא ידעתם שכל סיני בידינו בכלל? לא ידענו. אין קשר, אין כלום. אין קשר, כלום. עולים על המסוק, לאן לטוס אתכם? לג'וליס. מגיעים לג'וליס. יורד מהמסוק, הולך לחפש את הגדוד שלי בג'וליס. מגיע לגדוד, שואל אותי, אני אומר, איפה נתקה? אומרים, נתקה פצוע. מי המגד? זה המגד שלו. בן שוהם. איפה הוא יושב? הנה האוהל שלו. אני נכנס פנימה, מסתכל לו, אומר, מי אתה חייל? והייתי כזה, אתה יודע, אמרתי, אני לוחם בגדוד 63, הוא אומר, מה שמך? אני אומר לו, בריק, הוא מסתכל, הוא אומר לי, אתה מת. אתה בריק? הייתי משוכנעת עכשיו שאתה מת. אתה יודע שאתה רשום כנעדר? זו סגולה לאריכות ימים, אתה יודע. תקשיב, רוצה הביתה, תספר שאתה חי, כי אני משוכנע שגם הרוב שלך חושבים שאתה כבר מת. אני תופס טרמפ, נע במהירות לקיבוץ גלון. אני יורד מהטרמפ. איפה זה קיבוץ גלון, תגיד? על יד גד, בית ניר, קריית גד, זה האזור, אזור לחיש. אזור לחיש. אני יורד מהטרם, מתחיל לעלות ברגל 300 מטר במעלה הגבעה לעבר החדר אוכל שהוא למעלה. כשאני עולה במעלה הגבעה, אני רואה אדם, חבר קיבוץ מבוגר, שכל שאני מתקדם הוא מתכופף לזהות מי אני. אני מתקדם והוא מתכופף. ואתה עדיין עם כל ה... כן, כן. וכשאני מגיע 10 מטר ממנו, הוא צועק לי, מי אתה? אני אומר לו, ינקל? אני בריק, הוא אומר לי, בריק מת. אני ניגש אליו, תופס אותו בכתפיים, תסתכל אליי, אני מוריד את זה. זה אני, זה בריק, ואז הוא צורח, הוא חי, הוא חי, הוא רץ לתוך חדר אוכל, צועק, הוא חי, כל החברים, זה ארוחת צהריים יוצאים, תופסים אותי בידיים, ומנפים אותי באוויר, כמו שמניפים את מסי, אחרי שהוא מפקיע גול וצועקים, הוא חי, הוא חי, הוא חי. ואז אמא שלי, שהיא... מבשלת בקיבוץ, יוצאת ורואה את הבן שלה, מונף באוויר, עם שוכנעת שאני כבר לא אחזור לעולם, מחבק אותו לחיבוק שלא אשכח לעולם. ואם אני מסכם את הסיפור הזה, הוא אמר לך ככה. אני למדתי דבר אחד. כשאתה מאמין בצדקת הדרך, באהבת המולדת, בערך השירות, בהבנה שלנו מדינה אחרת, בצורך לתרום למדינה, אפילו לסכן את חייך, אתה מקבל מהחברה את אותה אהבה. ועל זה אני הולך כל חיי. שמע, הסיפור מרגש. אוף! אני חושב על אמא שלך, מה עבר לה באותה שנייה, נורא. ועליך, כן. בסיפור הזה עם השייקה קוראים לו, לשומר הזה. שייקה ויוסף חצרוני. אתה מת.
איציק, שמע, בתור אנטרה, בתור כניסה, בוא נעצור כאן. אוקיי. אנחנו נמשיך, והפרקים אחרים יהיו מסמרי שיער לא פחות. אני מודה לך מאוד, גבירותיי ורבותיי. פתחנו כן בסדרה שלנו מסע הגבורה של איציק בריק המפקד, ואנחנו נמשיך ונכין לכם עוד פרקים ועוד תוכניות בנושא הזה, במסע הזה, יהיה לכם מאוד מרתק. תודה שהייתם איתנו. אנחנו בערוץ טוב, אתם מוזמנים לצפות ביוטיוב, וכמובן גם באתר שלנו, ערוץ טוב. שלום לכם ולהתראות. תודה לך, איציק.